סייר צנחנים, לא היה דבר כזה קשה מדי. הייתי בכושר מדהים, לא ישנו אפילו שעה אחת. אחרי הצבא, קניתי לעצמי כרטיס מסביב לעולם, ניו זילנד, פיג'י, טונגה, הוואי, חופים, בטן גב, בחורות, פול מון פארטי. מה הקיבוץ נקמוך? חילוני, מה אתה עושה מטייל עם התנך? הרגשתי כמו תהום שנפערה מתחת לרגליי. אני חושב שכבר בגיל 3, בפעם הראשונה בחיים שלי, הבנתי שיום אחד אני הולך למות. למה בכלל נולדתי אם יום אחד אני צריך למות? אני גדלתי בקיבוץ של פעם. הייתי שחיין, שחקתי כדורסל, פינה משותפת, לא גדלנו בבית עם ההורים. קיבוץ ניק מפה לפה, באמת. בין התיכון לצבא עשיתי שנת שירות בשומר הצעיר. אחד החלומות שלי היו לשרת ביחידה מובחרת בצבא. הייתי בחור חזק, בכושר, ספורטיבי, ושום דבר לא יעצור אותי. אני לסייר צנחנים מגיע. זה היה ההכשרה הקשה ביותר שאפשר לצפות. 6 חודשים טירונות, ואחרי שמסתיימת לטירונות חיר, יש חודשיים הקשים ביותר שעברתי אי פעם בחיים שלי. לא היינו ישנים בכלל. סוף טירונות יחידה היה מסע של 120 קילומטר. ברמה הפיזית הייתי מהטובים ביותר. שום דבר לא היה קשה מדי. אבל הייתה לי נקודת חולשה. אני תמיד הייתי צריך להוכיח שאני הכי טוב מכולם. וכך גם הייתה הגישה שלי בסייר צנחנים. אני צריך להיות הכוכב של הצוות. כל הזמן ניסיתי בעצם, אפילו בלי מילים, רק בגישה שלי, להראות לקצין שלי. אני יותר טוב ממך, אתה לא תצליח לשבור אותי. נגמרה הטירונות, נגמרה הטירונות יחידה, והוא אומר לי, עומרי, צר לי לבשר לך, אבל למרות שיש בך כמה יכולות מדהימות, אתה לא ממושמע, ואני נאלץ להדיח אותך מהצוות. הרגשתי כמו תהום שנפערה מתחת לרגליי. כל מה שרציתי זה פשוט להתחבא באיזה מערה, לא לראות אף אחד. איך אני הולך להראות את הפרצוף שלי לאותם חבר'ה מהצוות שהייתי איתם שנה? איך אני בכלל הולך להראות את הפרצוף שלי בקיבוץ? אוי לבושה. החלטתי שאני לוקח את כל הכסף שהצלחתי לאסוף וטס לחול, קניתי לעצמי כרטיס מסביב לעולם. אני טסתי מארץ ב-26 לנובמבר 1996. עכשיו, שנה אחת בלבד לפני שעזבתי את הארץ, בנובמבר, ב-4 לנובמבר 1995, היה רצח של רבין, שעליי באופן אישי הוא השפיע בצורה מאוד מאוד עמוקה. התחלתי את הטיול שלי בתאילנד, הייתי בתאילנד משהו כמו 1.5 חודש, משם לסידני באוסטרליה, ניו זילנד, אני חושב שהייתי משהו לא מגולח, משהו כמו 2 חודשים בערך. הלכתי תמיד אז בתקופה עם מין תרבוש כזה של דרוזים, שחשבתי שהוא היה מאוד מאוד קול בתקופה ההיא. נכנסתי לאכסניה, באזור שנקרא ביוב איילנדס, מפרץ האיים, בניו זילנד, זה אמצע החורף, צלצלתי בפעמון, היה שם דלפק, היא גיישה, הייתה בתחילת שנות ה-40 לחייה. היא מסתכלת עליי ואומרת לי, אתה ישראלי? איך את יודעת? שאלתי אותה. היא אומרת לי, אני יודעת, אתה ישראלי, אתם העם הנבחר של אלוהים. אני כבר התחלתי להזיע והתחלתי לחשוב לעצמי, אוי אוי אוי, לאן אני הגעתי. אבל התחלנו לדבר בינינו, אני עדיין עם עתיק על הגב. מעולם לא פגשתי מישהי מומחית יותר גדולה לאנשים. כל מי שהגיע לאכסניה. יהודי או גוי, זכר או נקבה, לא משנה באיזה גיל. לכולם היא ידעה איך להגיע. כל אחד שהגיע לאכסניה הרגיש בבית, הרגיש בנוח. לאורך כל הזמן, היא כל פעם אמרה שוב ושוב, אבל אתם העם הנבחר של אלוהים, אתם העם המיוחד. You're the chosen people. החלטתי לספר לה את הסיפור של יצחק רבין. את מכירה את יצחק רבין? שמעת עליו? ואז סיפרתי לה שהוא היה הרמטכ"ל של מדינת ישראל במלחמה המפוארת ביותר בתולדות מדינת ישראל בעת החדשה, מלחמת ששת הימים. מלחמה שבה צבא ישראל כבש את המקום הקדוש ביותר לעם היהודי. לא רק את ירושלים העתיקה, אלא גם את הכותל המערבי. וקרוב ל-30 שנה לאחר מכן אמרתי לה, יהודי דתי בשם אלוהים, רצח את רבין, וזאת פעם ראשונה בהיסטוריה של העם היהודי שיהודי קם והורג
את המנהיג הנבחר של העם היהודי. והיא אמרה לי, אבל זאת היא לא הפעם הראשונה בהיסטוריה של העם היהודי, שמישהו קם והורג את המנהיג הנבחר שלכם. סליחה? על מה את מדברת? שאלתי אותה. את אותו דבר, היא אומרת לי, עשיתם גם לישוע. מי זה ישוע? היא השתמשה בשמו העברי 3 פעמים. ישוע, היא אמרה לי, היה המנהיג הנבחר של העם היהודי. הוא נבחר על ידי אלוהים בכבודו ובעצמו, ועם ישראל לא רצה להכיר בו. בבית ספר, בקיבוץ, לימדו אותנו על אלכסנדר מוקדון ועל יוליוס קיסר ועל נפוליון ועל היטלר. כל אותם אנשים שבאמת השפיעו על האנושות, אבל אף אחד מהם לא היה יהודי, אף אחד מהם לא חי או גדל בארץ ישראל, אף אחד מהם לא השפיע על האנושות כמו אותו ישוע איש נצרת. איך ייתכן שלא מזכירים לנו אותו בכלל בישראל? האם מנסים להסתיר מאיתנו משהו? פתאום נזכרתי שמתישהו, אולי בכיתה ט' או י', אולי אפילו כיתה י' א', הייתי בספרייה של בית הספר, והיה שם ספר תנ"ך. פתחתי את התנ"ך בצורה אקראית, והספר נפתח בירמיהו הנביא, פרק למד א', פסוק 31, וקראתי שם, הנה ימים באים נאום אדוני, וקראתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה. אני כל כך נבהלתי, אני סגרתי את הספר, ושכחתי מכל הסיפור הזה. הבנתי שיש בדיוק שתי אפשרויות. או שישוע איש נצרת קם מן המתים, או שהוא לא קם מן המתים. אם הוא לא קם מן המתים, מה זה חשוב? אני יכול להמשיך בדרך שבה הלכתי עד היום. אכול ושתה כי מחר תמות. אבל אם ישוע קם מן המתים, אם ישוע קם מן המתים, אולי גם אני אוכל לקום מן המתים. ישר זה החזיר אותי למחשבות אז שהייתי עוד ילד בן 3 בקיבוץ. למה נולדתי? אם יום אחד אני צריך למות. אני התחלתי לקרוא בנביאים. מי זה הנביא הראשון? כמובן, ישעיהו הנביא. כל דף בספר התנ"ך שקראתי, יכולתי לראות את המשיח. הקריאה בתנ"ך העברי שלנו היא מה ששכנעה אותי מעבר לכל ספק שישוע איש נצרת הוא אכן משיח ישראל. אני חשבתי עד אז, כמו כל ישראלי מצוי, שהברית החדשה זה ספר מלא בשקרים, שזה סיבת הסיבות לכל הצרות שלנו, שזה ספר אנטישמי. זה מה שעבר לי בראש. אבל הדברים שקראתי היו הפוכים לגמרי. כשהגעתי לאמונה בישוע, חשבתי שאני הישראלי, היהודי היחיד בכל העולם, שמאמין בישוע. מעולם לא חוויתי תחושה יותר משפילה מאותה נקודה שבה הקצין שלי הדיח אותי מסיירת צנחנים. שנים, אני שנאתי אותו, את אותו קצין. כשבאתי לאמונה בישוע, 7 שנים אחר כך, בערף עין, פתאום, ברגע אחד, הבנתי את כל הסיפור. ראיתי שכמו שאני ניסיתי להוכיח לאותו קצין, כמה אני לא צריך אותו, כמה אני יותר טוב ממנו, שככה בדיוק רוב בני האדם מתנהגים עם אלוהים. כמה בני האדם חיים את החיים שלהם, לא צריכים את אלוהים, לא רוצים את אלוהים. אבל כמו הקצין שלי בצבא, כך גם עם אלוהים, המילה האחרונה היא תמיד תמיד של אלוהים.